השבוע הוכרז באינטרנט מרד בינלאומי. 150 מיליון סוחרים באתר המחירות eBay החליטו להתקומם נגד עמלות המחירה הגבוהות שגובה האתר. זה לקח בדיוק 24 שעות והאתר התקפל, הסוחרים ניצחו. גם בישראל מתפרנסים לא מעט ישראלים בכלל לא רע מאתר המחירות הנודע. אז אביב פרנקל הלך להשתלם ברזי המקצוע. ברבי המחר שמסבירים לנו איך להתעשר, החיים המודרניים משולים בדרך כלל למרוץ עכברי. כמו מכרסם במבוך, אנחנו עובדים קשה יותר תמורת משכורות שלא יהפכו אותנו אף פעם לעשירים באמת. אם לא הקמתם סטארט-אפ, עשיתם אקזיט או כתבתם בעצמכם מדריך להתעשרות, יש סיכוי של הנצח, תישארו במרוץ. נשים את המיר? איזה תיגעת כל כך האדום? אנחנו בבית משפחת שמעוני בהרצליה. בכל בוקר אחרי שאלי שולח את הבנות לגן ולבית הספר, הוא הולך לעבודה. מתי הולכים לעבודה, אלי? הנה, עכשיו מתחילים לעבוד. מכאן? רק מפה. זה הביזנס שלי וזה העסק שלי. מכאן אני שולט על כל המערכות שלי בצורה די פשוטה. אחרי שנים בקבע, אחרי שפתח וסגר עסקים, היום אלי מאמין שהצליח לפצח את הנוסחה ולצאת ממרוץ העכברים. בחדר העבודה אצלו בבית הוא מנהל אימפריית סחר קטנה, הוא קונה ובעיקר מוכר באיביי. זאת אומרת, אתה יצאת ממרוץ העכברים הזה של לעבוד 9 עד 5? אביב, מזמן, לא רק ממרוץ העכברים של 9 עד 5. כשאתה לא מוטרד מבעיות כלכליות, אתה חושב צלול ונקי, ואתה עושה דברים הרבה יותר טוב. משוק פשפשים מקוון הפך אתר האינטרנט הזה תוך זמן קצר לזירת מסחר גלובלית, שוק של יותר מ250 מיליארד קונים שצורכים הכל, מבגד חדש עד מכונית פרארי, מטבעת יהלום ועד בובת פתאום של נשיא ארצות הברית. אני מוכר חלקי מחשבים ישנים, אני מוכר צעצועים כמו שאתה רואה, אני מוכר מכשירי GPSים, קצת מוצרים משומשים, ציוד צלילה, קצת מוצרי יודאיקה. עם כמות הצרכנים הגדולה נכנסו כמובן סוחרים. והיום לא פחות מ1.5 מיליון איש בכל העולם, ובהם אלי, מקום העבודה העיקרי או היחיד שלהם הוא בסחר, באתר המחירות הגלובלי. הנה זה החשבון שלי, כאן אני יכול לראות את המחזורים העסקיים שלי ב30 יום האחרונים. כמה מכרת? מכרתי בחודש האחרון בסביבות $35,000, כשזה לא כולל את מחירי המשלוח, שכמובן הם גבוהים יותר מבדרך כלל. וזה רק חשבון אחד מתוך כמה שאלי מפעיל. יש סוחרים ברמה שלו שמביאים כל חודש הביתה בסביבות $10,000 אחרי מיסים. 3 שנים שהוא בביזנס, וכדי להבין עד כמה הוא מצליח, תעיד הקלישאה החבוטה הבאה. אתה מוכר אולר שוויצרי לשוויצרים? גם, כן, בעיקר. השוויצרים זה הקהל החזק ביותר. כי הם מכירים את המוצר הזה טוב. נשמע מוזר מאוד. נשמע מרוויח. זו התשובה. זה מצית שקניתי בפרוטות. זה פנקס מילואים אמיתי משנות ה-50. יהושע לוין. על פי עופר נור, היסטוריון וחוקר אינטרנט, eBay עושה לא פחות ממפנה היסטורי ביחסי המסחר העולמיים. גם בכלי העסקים הקטנים שהיו רגילים להיסגר ולהידחק על ידי הגלובליזציה והתאגידים הבינלאומיים. eBay מאפשר גל הפוך. הוא לוקח בעצם את העסקים מהעסקים הגדולים ומאפשר לאנשים קטנים שגרים במקום קטן לפתח לעצמם קליינטורה נאמנה, ולא תלך יותר לקנות את אותו מוצר בסופר, אתה תקנה את זה דרך אותו מוכר שיודע להשיג את זה במחיר אטרקטיבי, ואיביי מאפשר את הדבר הזה. אולי הבשורה הגדולה של צורת המחירה הזו היא אלמנט הזמן. אלעד דרמון, מוסיקאי מחיפה, בוחר עטים מיוחדים לכל העולם. שוק בית אריזה בזעיר אנפין. one man show. מרוויח כסף שמאפשר לו היום לעשות את הדברים שחשובים לו באמת. האמת שהעסק הזה זה מה שמאפשר לי באופן אישי גם לעשות מוזיקה עכשיו. זאת אומרת, גם עכשיו שאני מדבר איתך, אני מוכר באיביי. זאת אומרת, כל הרעיון פה בעצם זה שהעסק עובד במקביל לחיים שאני מנהל. $1,000 בחודש, ים בזמן פנוי, אז למה לא לעזוב את עולם העיתונות הלא מתגמל לטובת חיקו המזמין של המסחר האלקטרוני באיביי? טוב, אלי, מצאתי קצת זבל בבית שאני מת להיפטר ממנו, תגיד לי כמה אני יכול לקבל עליו לדעתך. אוקיי. יש לי פה דובי, יש לי פה לא רע, אביב, מוצר עיתון.
אבן, Stone from the Holy Land, בן אדם. שחרר אותה לחופשי, בפחות מסנט. פחות מסנט הדבר הזה? התפרעתי גם כן. תקליט של ריצ'רד קליידרמן. אתה יכול למכור לי את זה? אני אשתדל. יאללה, מגניב. לקוחות לא חסר, אז איך זה שאחרי 3 ימים אף אחד לא הציע לקנות את האבן, גם לא את הדובי, ואפילו את התקליט השמלצי שניסינו למכור מוקדם יותר. אולי בשביל למכור צריך ללכת ללמוד. אז יש עצמך עוזב את העבודה ועובר לעבוד באיביי? נראה. אתה לא רוצה להסתבך עם הבוס עכשיו. הרבה חלומות יש כאן בכיתת הלימוד, כל אחד רוצה לצאת לפנסיה בגיל 40. להפוך לעשירים גדולים באמצעות eBay, כל מה שיש לי להגיד זה שזה יכול להישאר חלום. אבל eBay הוא כן טוב למישהו שמוכן להשקיע עבודה, לפחות בהתחלה, בהקמה, מוכן להתמיד, צריך להתמיד, לחפש את המחיר הנכון, את השוק הנכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים לייצא את הזבל שלנו לעולם. אני חושב שזה נכון, אבל אני חושב שזה חשוב להדגיש שזבל של מישהו אחד זה זהב של מישהו אחר. כן, לכל אחד יש זהב בבוידם, לא תאמינו עד כמה זה נכון. שימו לב, מה קרה לג'אנק שניסינו למכור? פועדוב אמנם יישאר בישראל, אבל ריצ'רד קליידרמן לעומת זאת ינגן את הבלדה לאדלין לאספן תקליטים מניו יורק. ולמרות חוסר האמונה הזה, בפחות מסנט. פחות מסנט הדבר הזה? התפרעתי גם כן. בחור בשם לוקאס סימונס ממיזורי ארצות הברית הסכים לקנות את האבן המסכנה שהראינו מהרחוב תמורת לא פחות $11, לא כולל דמי משלוח.